Ken Labor, DJ and producer. אני איתכם יוגב מחלוף, ואני רוצה להגיד שלום ולילה טוב לדי-ג'יי חן לייבה, שדודי. לילה טוב, יוגב מחלוף. לילה טוב, קובי שאלתיאל. מה שלומך, חן? וואלה, אני פה, לא יכול להיות יותר טוב. יופי, קודם כל אנחנו שמחים לערך אותך כאן. איזה כיף שבאת, איזה טענו. שמחים לערך אותך כאן באולפננו הקטן והצנוע והקריר והנעים הזה. עשית את כל הדרך מהשדוד. כן, אף אחד לא עזר לך בדרך, משהו. היה לי טרמפ, אספו אותי מצומת עד הלום. כן. מיירו, היה פקקים בדרך. גם אתה כמו יקיר אלמליח עם הפתק של 95.8 ככה? לא, אני מבטיח, אני מקיים, אני מגיע. בניגוד לי, יקיר. אוקיי. אוקיי, חן, בוא תספר לנו על עצמך קצת, כמה זמן אתה בענף, מה אתה עושה, מה עשית, איפה אתה מנגן, מה אתה אוהב. אני מגיל 12 יוצר מוזיקה. בלונדיניות, שחורות, סתם, לא, זה לא ניכנס לזה, כן. אני מגיל 12 יוצר מוזיקה, התחלתי בתוכנות של פעם, שכבר הכל היה בנוי ומוכן, ולאט לאט התקדמתי. רגע, היית עובד על רווי-ג'יי, דנס משין, פרוטי לופס, כל התוכנות של פעם. התחלנו מ-EJ1, EJ1, ברל. EJ1. EJ1. ואחרי זה התקדמנו לפרוטי לופס, אחרי זה קיובייס. וקיובייס זה הפסגה, כמו שאומרים, לא? כל אחד והטעם שלו, כל אחד יכול להתחבר לתוכנה אחרת. קיובייס, לוג'יק, פרוטולס. אוקיי, אנחנו כבר תקופה כאן בסצנה, משמיעים כל מיני דברים שלך, גם רמיקסים. זה התחיל בילדה קטנה ביחד עם אלי ארביב, שעשיתם רמיקס חתונות מצוין, וזה המשך לכל מיני הפקות של כל גלגל. חתונות, זה קצת נותן בראש כזה בדרופ, לא? כן, נותן, כן. אז אני אומר, אנחנו כבר תקופה משמיעים דברים שלך פה, חן, ומה, בואו נתחיל לשמוע קטע ככה ראשון, מה יאללה, בחרת לנו לשמוע? אז יאללה, הקטע הראשון זה מה שהתחלנו איתו, תסיפתח ברדיו. כן. את הילדה קטנה עם האח היקר אלי ארביב. כן. רוצה למסור לו דש חם בהמון אנחנו אהבה. אנחנו אוהבים אותו, אלי ארביב, אחד האלופים. אח יקר שלנו אלי ארביב. לגמרי, לגמרי, חבל יודע, שהוא לא פה איתנו. אתה יודע, רוב הפלייליסטים בחתונות בנויות על הרמיקסים שלו, אתה יודע, זה יכול להיות שיר רמיקס אחרי רמיקס אחרי רמיקס של אלי ארביב, והוא באמת אח יקר. ואוקיי, משה פרץ, גם בוחבו את הרמיקס שלך ושל ארביב, בואו נשמע, בואו נהנה מזה. אז אנא מענה. רק אני רוצה להזכיר לכם, מאזינים ומאזינות, אם אתם רוצים לשמוע איזה שיר, במיוחד אם זה רמיקס של חן לייבה, משהו מהרמיקסים שלו, אתם מוזמנים לתת את הבקשה בדף שלנו בפייסבוק, הסצנה ברדיו דרום, בעברית, אתם מוזמנים. כל מה שאת רוצה לפתור אל האור נעוף כמו
משה פרץ, אגם בוחבוט, ילדה קטנה. איזה טירוף, מה הולך פה? On the Remix, חן לייבה ואלי ארביב, אז זה היה הראשון שככה... אלי ארביב היקר. היקר, כן. זה היה הראשון שככה ממנו הכרנו אותך בעצם. ובואו נמשיך הלאה, מה אנחנו נשמע קטע נוסף? רגע, אחרי? אפשר להגיד שלעשות רמיקס ביחד עם אלי זו קפיצה? אפשר להגיד, תמיד. כן. סוג של קרש קפיצה כזה. זה פעם אחת. זה הרים אותך יפה. לגמרי. אוקיי, בסדר גמור. מה נשמע עכשיו, חן? נלך לקטע מקורי, אני אומר. למה לא? בכיף, קטעים מקוריים אנחנו גם אוהבים. לפעמים אתה יודע, בא טוב חידושים, וגם קטעים מקוריים זה נחמד. קטע מקורי לגמרי, אתה שמעת, אתה השמעת אותו בפעם הראשונה, השבוע שעבר. כן. קטע שנקרא אירי סנוקר. ומאיפה נלקח הרעיון לקטע הזה? הרעיון, חבר שהוא די-ג'יי בצפון, בא והמליץ לי עליו, הוא שמע את רוניוס, הכנר, מנגן את השיר הזה בוולקאם, את השיר של חגיגה בסנוקר, ואמר לי, תשמע, בוא תיקח את הרעיון הזה ותעשה מזה איזה גרסה, משהו של חתונות, משהו שילך טוב וקצבי, לא רק לרקע, כן. ומשם הגיע הרעיון. מגניב, מגניב. אז בעצם לקחת את המנגינה המוכרת, הלבשת עליה את כל הבומים, לגמרי. וזה מה שיצא. והכי חשוב, שמתי כספי תומך בזה, וקיבלתי את כל האישורים, וקרנבל אחד גדול. מצוין. אז יאללה, חן לייבה, אייריס סנוקר. אז אני מענה. חן לייבה בקטע המקורי, אייריש סנוקר. יוגב, גם אתה שמעת את המקלות של הסנוקר ככה? בטח, איפה הפספס, זה העניין של הקטע, זה לא חן? לגמרי, אחרי זה... אז מה אתם אומרים, הולכים אחרי השידור לשחק סנוקר? הביא לנו את החשק, זה בטוח, לגמרי.
שלי, גם אפילו שהרבה זמן לא שיחקתי אם אני חושב על זה. איזה רעיון מגניב. אני עם יוגב. יאללה, סגור, סגרנו אז את העניין הזה. אוקיי, אנחנו כאן מאזינים עם חן לייבה כאן איתנו באולפן, הדי-ג'י והיוצר. איפה אתה מנגן בימים אלה, חן? בגדול אני עושה יותר חתונות עכשיו, חתונות, אירועים, בר מצוות, אני עובד בחברה עם עוד שלושה שותפים. אוקיי. ועושים שמח, מצווה לשמח אנשים. מצווה לגמרי. ומה עם מועדונים, פאבים, דנס ברים? מדי פעם יותר משקיע במוזיקה כרגע. הבנתי. אתה אומר כל השאר הזה של הסיגריות והבלגן והבחורות והרעש לא בשבילך. ויחצנים שבאים ואומרים לך מה לשים, אתה אומר לא בשבילך. אני לא אומר שזה לא בשבילי, אבל אתה יודע, בשביל להצליח צריך להשקיע במה שאתה אוהב, אז אנחנו קודם כל משקיעים בבית, ואחרי זה נוציא הכל החוצה. ויצא לך כבר נגן במועדונים, ברים, פאבים, דנס ברים, וניסית את זה? לפני הצבא הייתי מתקלט בתל אביב, ועכשיו לאחרונה יצא לי לתקלט באוסוולדו, בקיבוץ נגבה. שמה, לי יצא הרבה, ואני יכול להגיד לך שזה לא מציאה גדולה, זה מה שאני יכול להגיד לך, אבל סבבה. בואו נמשיך הלאה, חן, מה אנחנו ככה עוד נפנק את המאזינים ככה טעימות מהדברים המובחרים שלך? הקטע הבא זה קטע שעוד לא יצא, השמעת בכורה ברדיו, קוראים לזה ברחובות העיר של חיים משה. חיים משה, להיט גדול היה בזמנו. חיים משה האגדי. כן. זה קטע שעשיתי עם זמרת בשם לירון רוסו. כן. רוסו. איך הגעת ללירון? לירון עבדה איתי בצוותי בידור, הייתי עובד בפתל ו... אז יצא משהו מהצוות בידור הזה. לגמרי, הרבה כישרון יש לה. זה שיתוף פעולה ראשון שלך איתה? שיתוף פעולה ראשון ובהחלט לא אחרון, יש לה קול מטורף ושווה לפרגן. יותר טובה מהזאת של כל גלגל, או? בוא נעשה השוואות וחבל. ואיך הייתה עבודה באולפן? לא נסבח אותך. וואלה, היא תותחית, קל לעבוד איתה, כיפית, לא עושה בעיות. טייק ראשון? טייק שני ושלישי, אבל אתה יודע, יש גם קולות. אגב, היא פנויה, לירון? לא, היא תפוסה חזק עם חבר טוב. חבל, רציתי לדני להכיר אותה, אבל אוקיי. למה דני בקטע של זמרות? הוא בקטע של הכל, רק תביא. אין בעיה. אוקיי, אז ברחובות העיר, חן לייבה. הרמיקס המצוין, בבקשה, הנה, למעלה קובי, מה אתה רוצה ממני? נזכיר לכם שוב, היום אנחנו לא מעלים אתכם לשידור, בגלל שאין לנו מפיקה, אתם יודעים, בעיה טכנית קטנה, אז אתם תשמעו היום יותר מוזיקה, אבל אם בכל זאת בא לכם להקדיש שירים, לבקש שירים, אז כנסו לדף שלנו בפייסבוק, הסצנה ברדיו דרום, בעברית, בפייסבוק, תבקשו איזה שיר שבא לכם ואנחנו נדאג לפנק אתכם. גם אם יש לכם כל מיני בקשות לדברים של חן לייבה שכאן איתנו, לשאול אותו שאלות, גם אפשר, הסצנה ברדיו דרום, בפייסבוק. יוגב, את השיר הזה אתה מכיר בביצוע המקורי שלו, של חיים משה? למה אתה שואל אותי? כי אני הכי זקן פה, אז בגלל זה אתה שואל אותי את זה? את האמת אני מכיר, כן, עזוב. אני שומר על זכות השתיקה. יאללה, אחלה דבר.
בן כיסא נוח מעולף מהחום מתחשק לי לברוח על כתפי החלום אל מפרץ לא ידוע אני בודד בתוכו כפר קטן ורגוע מול הים התיכון הקולות שמש לזרוח על בתים ולפק מלב רק לזרוח כמו שאז ביוון וענן בשמיים משייט בדממה הכחול של המים מחלחל בנשמה וניסה עם הרוח ריח מלח ודבש מן הים הפתוח כבר עולה שיר חדש הקולות של פיראוס מזכירים את חיפה עם בקבוק של מתאוס את נראית כה יפה תנו לשמש לזרוח על בתים בלפן תנו ללב רק לשמוח הקולות של פיראוס מזכירים את חיפה עם בקבוק של מתאוס את נראית כה יפה זה אני חייב לציין, הייתה יציאה מצוינת. את זה אני הכי אהבתי. כן, כן, אחד החזקים ללא ספק. נגן אותו קבוע. להיט ענק, ענק, ענק. יסו לייבה. תמשיכו, תמשיכו, אני נהנה. לא, אני כן, לא. אני אומר לך את האמת, פשוט הצלחת להחזיר אותו לרחובות הריקודים, לחתונות, והוא בהחלט כיכב ככה בקיץ האחרון.
ועם מי שיתפת פעולה כאן מבחינת זמר? פה זה לירן חסון, זמר תותח, זמר ומפיק. אתה יודע, אהבתי את הכיוון הישראלי שלו. כן, לגמרי, זה לקחת שיר מזרחי עם זמר ישראלי. זה משהו שבהתחלה גם היה עם זמר מזרחי זה היה נשמע פצצה, אבל לגמרי, אבל פה זה היה משהו שלאנשים היה קשה לקבל, פתאום זמר ישראלי שר מיקס מזרחי. כן, כן. אבל זה יצא טוב, יצא מצוין, לגמרי. יצא מעולה. והעיבוד מעולה והבוזוקי במקום. לגמרי. מה אנחנו צריכים לחכות, למה יש לצפות ממך בזמן הקרוב מבחינת מוזיקה, יצירה וכאלה? יש איזה קו אתה הולך ללכת עכשיו? יש גם קטעים מקוריים שאני עובד עליהם במטרה לקדם אותם, להחתים אותם, זה המטרה של כל יוצר. כן. חלום הביטפורט. לגמרי, לגמרי. וגם אתה אומר רמיקסים למיינסטרים. וגם לדאוג שיהיה לנו דנסים לחתונות, אנחנו כל היום סביב החתונות. אז בוא תספר לנו ככה מה מתבשל בתנור עכשיו ככה בימים האלה. מה איתך? אתה לא מתחתן בקרוב? כל הזמן, חתונות, חתונות. באתי לשאול אותך קובי את השאלה הזאת. זהו, אני גם אשאל אותך קובי, מה איתך? אני או בחורף או בקיץ או בסתיו. אוקיי, תעדכן אותנו שתהיה לך עונה. קבלו הזמנה. אתה אומר, צריך להכין את הפנקס צ'קים כבר, אתה אומר. אני מתקלט, אני לא יודע מה איתך בחתונה של קובי, אז אני לא צריך לשים את הפה. סגרת לך את הפינה, יופי. תראה מה זה, הוא כבר מתנדב, איזה כיף. לא, הוא לא מתנדב, הוא סגר כאילו את העניין, הוא מתקלט ואתה לא מקבל מתנה. מה מתבשל עכשיו בתנור חן? יש איזה משהו ככה? יש דברים חדשים, אני מעדיף לא להגיד. אתה יודע, הסצנה שלנו מאוד הפכפכה, כל דבר שאתה תגיד יכולים להעתיק ממך ולעשות דברים כמוך, עדיף להשאיר את זה בשקט על אש קטנה ולבוא כל פעם ביציאות חדשות. אתה אומר, אתה תגיד משהו, יקחו לך את הרעיון, נתראה את זה מחר בזה, הבנתי. אז בינתיים יש את רחובות העיר שהולך לצאת בקרוב, חיים משה כמו ששמענו מקודם. כן. זה בקרוב מאוד. אוקיי, כן. מה אפשר לאחל לך מכאן, להמשך? מה שאתה מאחל לעצמך ולכולם, אני אאחל לעצמי ולכם. אוקיי. תודה רבה על אירוח. תודה רבה לך. בכיף, שמחנו ככה שאתה איתן, אתה ממשיך להיות איתנו, אגב, אתה לא הולך כי באת איתנו, אז אתה צריך לחזור איתנו, כן. דני, תוריד אותו בבקשה למטה. אוקיי, כן, אז אנחנו באמת רוצים להודות לך, לאחל לך המשך הצלחה, יש לך כמובן תמיד פה פינה חמה אצלנו בסצנה ברדיו דרום לרמיקסים שלך, תמשיך לעשות אותם באיכות גבוהה, אם לא, אתה יודע, אנחנו לא, קובי פה חותך רמיקסים, מה שלא טוב. תמשיך לשלוח ככה, לפני כולם. תפנק אותנו תמיד לפני כולם ונמשיך לפרגן. תמיד, ותודה רבה לכם, היה לי ממש כיף. גם לנו, כיף לארח חבר'ה צעירים, מוכשרים, במיוחד מאזור הדרום. מאזור הדרום, כבוד גדול. זה הפואנטה שלנו כאן, של העניין הזה. Ken Labor, DJ and producer.